זה היום מה שאנחנו הולכים לדבר עליו, זה מה מיוחד במוצר B2B, ומה לעשות ומה לא לעשות באותו תהליך של UX. כשמדברים על מוצרי B2B צריך לזכור שהם שונים בצורה מהותית ממוצרים אחרים, הם יותר מורכבים, יש להם סוגים שונים של משתמשים, התהליך מחירה שלהם הוא יותר מורכב, ה-UI שלהם כתוצאה מזה הוא יותר מורכב, וצריך לדעת מה לעשות ומה לא לעשות, ואיך לעשות את הדברים כמה שיותר נכון. אז בניסיון שלי יש 3 נקודות מאוד חשובות שמשפיעות בסופו של דבר על התהליך הזה. אז לגבי ניתוח משתמשים, צריך לזכור שמוצרים כאלה יש כל מיני סוגים של משתמשים, בדרך כלל 2, 3 ואולי אפילו יותר. אנחנו למעשה רוצים לדעת מה ההבדל בין סוג של משתמש כזה, משתמש אחר, מה היכולות שלו, מה הפלואים שהוא יעשה, איך הוא משתמש היום, באיזה כלים הוא משתמש, איך זה ייתן לו כמובן added value גדול יותר. אז העשה הוא ניתוח נפרד לכל אחד מסוגי המשתמשים. אל תעשה זה לא לקחת את מה שאומרים בפגישות מחירה למיניהם, שבדרך כלל הם מנהלים מכל מיני דרגים, והם יחליטו אם לשלם על המערכת או לא, אבל הם לא יהיו המשתמשים הסופיים רוב הזמן במערכת. עוד פרמטר שצריך לקחת בחשבון זה כמה המערכת הזאת תהיה מורכבת וכמה היא תהיה פשוטה. צריך לקחת בחשבון הזה כשעושים את התשובה הממשקית לכל אחד מהמשתמשים האלה. אז משתמש שהוא משתמש מומחה, והגדרנו שהוא רוב הזמן משתמש במערכת, צריך מערכת מורכבת, כי היכולות שהוא צריך הן מורכבות. משתמש שהוא פעם משתמש במערכת ומסתכל עליה, לדוגמה מנהל, אז אפשר לתת לו איזשהו סט של דשבורדים וזה יספיק לו. כאן אפשר לתת תשובה שהיא מאוד פשוטה. אז עשה זה לתת את התשובה הממשקית באותו לבל, ואל תעשה זה, אל תיקח בחשבון שהכי חשוב שזה יהיה פשוט. הכי חשוב שזה יהיה מתאים, לא פשוט. עוד דבר שהוא מאוד חשוב לדעת במוצרי B2B, שה-UX הוא כלי של מחירה, וצריך לקחת בחשבון שמעבר שמוכרים להם איזה שהם יכולות, טכניות כאלה ואחרות, פרפורמנס, שיפור כזה או אחר, אתה בסופו של דבר מוכר להם את הכלי הזה שהוא ממשק, זה מה שהם רואים. ולפעמים עושים אותו נורא יפה, וזה לא תמיד מה שזה צריך להיות, זה צריך להיות אסתטי וכמובן מוכר, אבל זה לא יכול להיות צעצוע פשוט, כשלמעשה אתה רוצה למכור כלי מתוחכם. אז צריך לקחת את זה בחשבון, זה העשה. אל תעשה זה לקחת משהו שלא מתאים ולמכור אותו בצורה לא נכונה, כי זה נורא יפה. אני מקווה שנהניתם ולמדתם מהסרטון הזה, אתם מוזמנים לראות עוד סרטונים שלי ולשתף ולהגיב, ובברכת UX טוב ומוצלח, מעדי. מקווים שנהניתם, אתם מוזמנים לבקר אותנו ב-wizardui.com ולעשות סאבסקרייב, ליהנות גם מהסרטונים הבאים שלנו. ביי.